אין ספק שהבסיס לאור שנראה מעולה מתחיל בבריאות הנפש. בתוכנית שדואגת לאזן אותנו מבפנים החוצה, החלטנו לחזור ליסודות והכנו עבורכם אייטם מרגיע. המדריך לאיפור בסיס שלא מאכזב אף פעם. מוכנות לזה? ורדה שחף, המרגיעה הלאומית שלנו, כבר באולפן. היי ורדוש! היי גלי, יקירה. אז את תרגיע אותי בבקשה. אז אני ארגיע אותך, ודווקא מכיוון שכשאנחנו בסטרס, הרבה מאוד פעמים האור נראה עייף, הגוון שלו אחור, הוא נראה פחות יפה. אז אני החלטתי שאנחנו נדבר דווקא על משהו שייתן לנו מרקם אחיד, וגם אם את לא אוהבת המון איפור והמון צבעים, עדיין לראות מסודרת ונקייה. בחרתי דברים שהם ממש בייסיק, עם שני סוגים של מרקמים. אני אתחיל בראש ובראשונה עם מייקאפ. הלונגיביטי 24 שעות, מתאים לכל סוגי האור. הוא מייקאפ עם גימור מט, נשאר 24 שעות כשמו כן הוא, ומה שיפה בו, שהוא מאוד מאוד דק. אני מוציאה תקחי טיפה. בטח. ומכיוון שהוא דק, את לא נראית כאילו שיש עלייך מסיכה. והדק ועמיד זה מין שילוב כזה מושלם. והכי חשוב גם, הוא גמיש. יש בו איזושהי מולקולה שנקראת אלטוסמר. אני מרגישה. שמשאירה אותו גמיש על פני האור, אז האור לא נראה צפוי. זאת אומרת, הוא לא מתקבע בצורה לא נעימה. בדיוק. אז עכשיו נתנו גוון אחיד לאור הפנים. בואי נלך לאזורים הטיפה יותר בעייתיים, בין אם זה העיגולים הקיים או קטם שיכול להיות פה ושם. הבאתי שני סוגים של קונסילר. הראשון, Idyllic Extreme Cover, שאני יכולה להגיד לך שכל המאפרים, גם בארץ, גם בחול, מכורים לקונסילר הזה. כי הוא כיסוי מלא. הוא כיסוי מלא. ועדיין נוזלי. ועדיין דק, קחי טיפה. כן, נוזלי וגמיש. אבל וואו. הגימור שלו מת, ותראי איזה, כמה יפה הוא מכסה. כיסוי אקסטרים. בדיוק, זה בדיוק אקסטרים קאבר. אז למי שיש באמת כאויות, אגב, עמיד במים, בכמה חשוב גוונים מאוד. אפשר להשיג אותו? ארבעה. מהמם. זאת אומרת, אפשר גם אפשר לעשות גם קומבינציות ביניהם. את יכולה מאוד לשחק. ולמי שהכהות היא לא מאוד מאוד כאה, אבל את רוצה כן להיראות מוארת, אז יש את ה-Idyllic Brightening, ופה יש רפלקטורים. זאת אומרת, זה נותן כיסוי מעודן. מה שאנחנו קוראים מחזירי אור אופטיים. בדיוק. עכשיו אני רוצה להסביר. כדי להוציא חומר צריך לסובב. אני הכנתי. כן. צריך להבין, בהתחלה כשהמוצר הוא עדיין ראשוני, עוד לא השתמשת, זה לוקח זמן עד שאת מסובבת. ברור. מי שמכירה מוצרים מהסוג הזה יודעת שיש משהו כמו 15 סיבובים. נותנים לפחות. נותנים כמה נגיעות מתחת לעין, ואז מתופפים ומספיגים אותם. את רואה, אני לא באמת צבעתי, אבל האור מקבל איזשהו ממש זוהר כמו קורן. כמו זרקור על האזור בדיוק. מתחת לעיניים. וזה תודות לאותם רפלקטורים שהם מחזירי אור. דבר נוסף שיש פה, יש פה גם רכיבי לחות כדי לשמר, הרי זה אזור שהוא מאוד מאוד עדין. הוא יבש אצל כולנו. ויבש בכל סוג אור. נפלא, אגב, אני אתן לך טיפ, אפילו נשים שלא מתאפרות, יכולות בלי איפור בכלל, אבל טיפונת. כדי לא לראות את היפות. בדיוק. להתעורר. ואני אוהבת אותו גם כאן, להרים את ההשקעים. אז אני אתן לך עוד פטנט. כן. אני מאוד אוהבת אותו כמסגרת לספטון. להבליט את השפתיים. למי שאוהבת באמת לצייר שפתיים ולתת להם יותר נפח, אני קודם מסגרת תתופפי, ואז תעבדי עם היפרון. את יודעת מה זה מזכיר לי? שרבית קסמים שכל אחת צריכה בתיק שלה. בתיק עכשיו, זה המוצר שלו זז מתיק האיפור, Idyllic Brightening. כל הזמן אצלי בתיק איפור, טיפה דמעתי, אני מתקנת. עייפה. כל דבר קטן. להמשיך לאירוע. איזעתי ואני מספיגה קצת, אני נותנת טיפונת תיארה מתחת לגבה, וכבר האיפור קסום מחדש. באמת, סופר חשוב. חובה אחרונים, חביבים, הבאתי שני סוגים של פודרות. איך אומרים? אשטג מחורה. כדי, אני יודעת, כדי לדבר על מרקמים. יש את הפודרה מיראז' שהיא פודרה שקופה, ולי חשוב להראות איזה, עם איזה פאפי מגיעה, שהוא ממש מקצועי תגיע בו.
קטיפה. גם עפה ומקצועי. את נותנת לחיצה פה ברשת, כאן היא סגורה. לחיצה, ויוצא חומר מקצועי. מת לגמרי, דקה, מת לגמרי, כן. ושקוף, בלי צבע. זאת אומרת, מתאים לכולם. כל סוג אור. והסיום סיומות שלנו, ולעומת זאת, לונגיביטי, סליחה, ולווטין, דואט פאודר, תסתכלי, יש לו שני גוונים. את יכולה להרבב איתם, את יכולה לעשות הצללה? טיפונת הצללה וטיפונת הערה. את יכולה לשחק איתם, מה שמיוחד בה. זה מרקם קטיפה. זה בדיוק. זה כבר מרקם קטיפתי. תראי איזה כיסוי גבוה יש לו. והרדוש. זאת אומרת, גם אם את לא לובשת מייקאפ, זה יכול לתת אותו לבד. בדיוק, במהירות. לסיום סיומות קטיפתי עשית לנו היום. תודה רבה, אלופה. אין ספק שתרמת לנו לבריאות הנפש. ושנהיה רגועות. תמיד. ונתרכז באהבה שלנו. לגמרי.